יש לנו יום יום חג, יש לנו גם חג פורים וגם עוד חג נוסף באולפן מסתבר. נכנסה עכשיו דקלה דיין, שלום דקלה. שלום. היי, שומעים אותך, איזה יופי. דקלה, מאיפה את בעצם מגיעה? אני מגיעה מחברת לינקטון, החברה שבעצם מספקת לכם את רוב התוכן המוזיקלי שמגיע לתחנה. נסביר למאזינים, לינקטון זה החברה שבה יוצאים כל השירים החדשים. כל השירים החדשים יוצאים בלינקטון, ככה זה נקרא. נכון. אוקיי. ובעצם ככה החלטנו לשמח את את הרשת. ואת הרשת שעושים עבודה כל כך חשובה לקידום המוזיקה הישראלית. עשינו איזשהו מצעד של כל השירים המובילים שהושמעו מ-2013 עד היום בתחנה, ועשינו קולאז' של כל הלינקטונים בעצם של העטיפות, פעם היו עטיפות לסינגלים, היום אין עטיפות, היום זה יוצא תמונות לכל שיר, ויש כאן את יורם גאון וירדנה ארזי בפרויקט של עידן רייכל וסעדו ומי זה? מי אני רואה פה? כן, עברי לידר ויאל גולן כמובן ונתן גושן ואדם וגלעד סגב ואין איזה סוף. אני יכול להמשיך כך, שרית חדד, מאיה אברהם, עוד יורם גאון, ארקדי דוכין, בועז שרבי, כל השירים החדשים מלינקטון המושמעים, רובם כמובן לא בתוכנית הזאת, כי אנחנו מנגנים פה לעיתים משנים בשעתיים האלה. אז הנה, בשבילך יש כאן את הפרויקט של שרים הדודאים. אוקיי, אוקיי, זה בשבילי, שמתם לב? לא. טוב, זה מאוד יפה. תמשיכו לעשות עבודה נהדרת. מאוד יפה. לקדם את המוזיקה הישראלית בארץ, זה חשוב. ואנחנו נתלה את הדבר הזה על הקיר כמובן, כי זה מאוד יפה. יא יא. מחיאות כפיים! הבה נמשיכה, אימה נמשיכה, וואלה אין לי מושג, אני רואה מה ייכנס. אוקיי, ג'מילה, ג'מילה.